ערב טוב לכולם. אנחנו רוצים לעסוק הערב בסוגיה חשובה ויקרה שמצדיקה, למרות שהיא לא ארוכה, אנחנו בכל זאת נקדיש את כל השעה שלנו לסוגיה הזאת, כי זה משהו שהוא רלוונטי לכל בני אדם, הוא בוודאי רלוונטי לכם. אנחנו רוצים לדבר על מנהיגות, על מנהיגות אידיאלית. למה אני אומר רלוונטי לכם? טוב, המילה הזאת תמיד מילה בעייתית, כשלוקחים אותה עם הגייבה שבדבר. אנחנו לא מדברים על מנהיגות במובן הזה הגבתני, אנחנו מדברים על מנהיגות במובן של אנשים שרוצים לשרת, כמו שכתוב על אותם המוראים שברחו מן השררה, ואז אמר להם מי שמינה אותם, כי מדומה לכם ששררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם. אז אנחנו רוצים להיות כולנו עבדים לעם קדוש על אדמת הקודש, ואם זה מי שהתקבץ לפה לבית המדרש הזה, בדרך כלל יש לו איזושהי נטייה מנהיגותית, ולכן צריך לברר את זה מהמקורות שלנו, ממקורות של תורה. יצא לי הרבה לעסוק בתחום של המנהיגות בחיים, גם הרבה לקרוא את המחקרים שיש על זה בעולם החול. להגיד שהם חסרי ערך אני ודאי לא אגיד, כן, הרבה אפשר ללמוד מזה, אבל אחרי הכל זה דבר מאוד מאוד עמום. מה נקראת מנהיגות? זה דבר עמום, רב הנסתר על הגלוי. קשה מאוד, זו תכונה נחשפת, הרבה עוסקים בה, הרבה מדברים עליה, קשה מאוד להגדיר אותה. לפעמים ההגדרה שהיא נכונה במקרה של אדם אחד, מאותן סיבות לא אוהבים מישהו אחר, והוא לא מצליח להניג, זה מאוד מסובך. יש עניין של תקופה, לפעמים מישהו שבתקופה מסוימת לא רצו את המנהיגות שלו, אחר כך בתקופה אחרת אומרים, זה האיש, ומחפשים דווקא אותו, אז זה מאוד מורכב. בכל מקרה, אחת ההבחנות שיש בחקר המנהיגות, והיא נוגעת גם לסוגייתנו, זו ההבחנה בין סמכות פורמלית לסמכות לא פורמלית. סמכות פורמלית זה אומר שיש מישהו שהוא מעליך, יש בחיים בדרך כלל מבנים היררכיים, בין אם זה בצבא, בין אם זה במקום העבודה, לא נתבדח ונגיד גם במשפחה. בקיצור, יש בדרך כלל היררכיה. סמכות פורמלית זה אומר שיש מישהו שהוא ממונה עליך, הוא מחליט עליך, הוא אומר לך מה אתה צריך לעשות. יכול להיות שזה הבוס הגדול, יכול להיות שזה הבוס הקטן שאחראי רק עליך ועוד שלושה אנשים, והוא בעצמו יש לו ממונים, אבל בדרך כלל יש מישהו מעליך. יכול להיות שאתה תהיה יום אחד זה שיש אנשים מתחתיו, אבל זה מכוח הסמכות הפורמלית, שמקום העבודה או הצבא הגדירו שזה האיש שאתה צריך לשמוע בקולו. אבל השאיפה היא תמיד אולי להתחיל מסמכות פורמלית, אבל לפתח עם הזמן סמכות בלתי פורמלית. סמכות בלתי פורמלית היא סמכות שנובעת מזה שמעריכים את האדם הזה, שאנשים נותנים בו אמון. מהי נפקא מינה? נפקא מינה שאם לא יהיה כורח, לא יהיה מישהו שמכריח אותך, או שמשלם לך, או שמשאיר אותך שבת, אם אתה לא מקשיב או לא מקשיב לאיש הזה, האם עדיין יקשיבו לו? כן? האם יש לו איזושהי סמכות שהיא לא נובעת רק מזה שחייבים להקשיב לו? וברגע שבו לא חייבים, אף אחד לא שם עליו. זו נפקא מינה אחת. נפקא מינה שנייה, זה במצבי קצה. כי יכול להיות שבמצבי שגרה, די בסמכות הפורמלית כדי שאנשים יעשו את מה שהוא אומר, אולי הם לא יבואו אותו, אולי ירחלו עליו, בטוח ירחלו עליו, אבל במצבים קיצוניים, איפה שזה כרוך בהליכה לדרך ארוכה, בוא נגיד ככה, הדוגמה המתבקשת פה זה באמת בצבא, אדם ישמע לכל, אם אתה מחזיק מהמפקד שלך רק מכוח זה שהחוק קבע או הרמטכ"ל קבע שזה המפקד שלך, אז אולי בגלל זה אתה תלך לתורנות מטבח, אבל אתה לא תסכן את החיים שלך ותלך אחריו בקרב אם אתה לא סומך עליו בסמכות שהיא גם סמכות בלתי פורמלית. ולכן זה מאוד מאוד חשוב איפה שיש ביחידות שבאמת השירות בהם עשוי להיות כרוך בסיכון, בהקרבה, שם חייבים שלמפקדים תהיה גם סמכות שהיא לא פורמלית. ובוחנים את הדבר הזה בשאלונים, בזמנו קראו לזה שאלוני T, היו עושים לנו את זה כאנשי סגל, שלוש פעמים במהלך המסלול, שבו שואלים את החיילים הרבה שאלות, אבל ביניהם מבקשים מהם גם לתת הערכה מספרית, בקיצור ציון, למפקד בכל מיני תחומים. ובסוף מביאים לך, לא אומרים לך מי אמר מה, אבל מביאים לך את המספרים. אומרים לך מה הממוצע בכל הבח, מה הממוצע בכל הפלוגה, ואיפה אתה ביחס לזה.
האם אתה במקום טוב או שאתה במקום פחות טוב, ואז אתה צריך לנתח מדוע. כמובן, אנחנו לא פה בתחרות, אנחנו לא חייבים להיות ראשונים בכל דבר, אבל אם אתה רואה שהפערים הם קיצוניים, שיש תחום שבו אתה ממש מאחור, אז זה לא טוב. אני פעם הייתי ממש מאחור בתחום שנקרא, היו קוראים לזה, נוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב. הייתי שם על מחלקה, זה ואהבת את השם אלוקיך בשני, בכל לבבך ובכל נפשך, בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. היצר הטוב זה הקצינים, הם הנחמדים. היצר הרע זה שם על מחלקה, זה האיש הרע, זה זה ש... תאמינו או לא, אבל אני הייתי האיש הזה. ו... בקיצור, אז אתה צריך כל הזמן להיכנס בהם, ואז ממילא קיבלתי דירוג נמוך בנוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב, כי הייתי בדרך כלל... ואז החלטתי לעשות ניסוי, אני לא יודע, אני לא מספר את זה, זה לא קריטי למהלך השיעור, אבל על הדרך, שתבינו שהדברים האלה הם גם לא תורה מסיני, אפשר לעשות לפעמים, לפעמים מניפולציות. החלטתי לעשות ניסוי, אמרתי, אני מעכשיו אומר כל הזמן את המילים האלה, נוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב, אבל אני לא אעשה את זה. זאת אומרת, כל פעם שהייתי נכנס בהם, הייתי אומר, אתם מכירים אותי, אתם יודעים שאני אדם שנוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב, אבל אי אפשר לשבח אתכם עכשיו, כי עשיתם ככה. פשוט הייתי חוזר משך איזה חודשיים, כל הזמן על המילים. אני נוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב, אבל הוא ראו זה פלא, במבדק הבא, מקום ראשון בבח, נוהג לשבח עבודה שנעשתה היטב. כי אתה יכול לשתול לפעמים מילים מסוימות, אבל זה במשהו שהוא עמום, זה בדרך כלל לא עובד ככה, אל תיקחו מזה דוגמה. הסעיף הכי חשוב, ובו אי אפשר לעשות מניפולציות, אי אפשר לשחק משחקים בראש של חיילים, זה הסעיף, סומך עליו, האם אתה סומך עליו כמפקד בקרב? אני ראיתי מפקדים שבהרבה דברים הם היו מאחור, אבל בדבר הזה הם היו במקום גבוה, אמרתי להם, אז אתם במצב בסדר, כי זה דבר חשוב, כי זה מגדיר את הסמכות הבלתי פורמלית בעניין שלשמו התכנסנו פה בשירות הצבאי. ולחילופין, אם היו מפקדים שאולי אהבו אותם, היה נחמד איתם, אבל הם קיבלו נמוך בסומך עליו כמפקד בקרב, זה לא היה טוב. זו דוגמה לחשיבותה של סמכות בלתי פורמלית. עכשיו, גם במסגרות אחרות, אולי זה לא כרוך בסכנת חיים, אבל כל החיים כתוב ברמח"ל, זאת מלחמה. כל ארגון הוא נמצא באיזשהו מאבק, הוא צריך להגיע לאנשהו, והשאלה היא, האם אתה מצליח לעורר באנשים גם את הסמכות הבלתי בלתי פורמלית. איך כל זה קשור לעניין שלנו? אנחנו עומדים לצלול לתוך סוגיה שעוסקת במנהיגות. היא עוסקת במנהיגותו של שמואל הנביא בהשוואה למנהיגותם, אולי חוסר מנהיגותם של בניו של שמואל הנביא. ופה אני רוצה להקדים הקדמה קצרה, כי אנחנו עומדים להתחיל פה את הסוגיות המפורסמות של כל האומר חטא אינו אלא טועה. מי זה זה, אז אתה אמרת דוד, כי זו סוגיה מפורסמת ונדונה, אבל אם תפתח בשבת דף נון ה' ואילך, אתה תראה שבעצם לקחו כמעט את כל החטאים הכי חד משמעיים, ברורים ומפורשים בתורה ובתנך, ותודה רבה. תודה. לקחו את כל החטאים, אגב, מה עם התורה פה לא נפטר? לקחו את החטאים הכי ברורים וחד משמעים בתנך, ואמרו, כל מי שאומר שהוא חטא, ראובן ודוד ושלמה ואחרים שכתבו עליהם בפירוש, הם חטאו, אינו אלא טועה. אז קודם כל צריך להבין את הסוגיות האלה, כי הרבה פעמים מפרשים אותם במסגרת כל ויכוחי התנך בגובה העיניים למיניהם, מפרשים את העמדה שלנו בצורה לא נכונה. תראו, קודם כל צריך לדעת שזו דעה אחת בחזל, יש דעות אחרות. בפשטות כל האנשים שכתוב עליהם פה בסוגיה, הם חטאו. להגיד שאם כתוב בתורה, בתנך, שדוד המלך חטא, להגיד דוד המלך חטא, זה לא נקרא כפיר. אי אפשר להגיד שמי שמאמין בתנך הוא הכופר, ומי שלא מקבל את הדברים כפשוטם הוא המאמין. זה לא מה שאנחנו, אז קודם כל יש גם מגוון של דעות. לא כל התורה זה רק הסוגיה הזאת. וגם בסוגיה הזאת, זה לא מסתבר שבאמת באו להגיד שאיפה שכתוב בפירוש שיש חטא, לא היה כלום. אלא מה הם התכוונו להגיד? כמובן יש בזה גישות שונות, גישות פרשניות שונות. אני אומר עכשיו באופן כללי, בדרך כלל הפרשנות שלנו לסוגיות האלה היא שזה לא שהם לא חטאו, הרי כתוב בתורה שהם חטאו, אבל הם לא חטאו כמו שזה מצטייר אצלך. כי אנחנו, יש לנו נטייה לפרש את ה... התנהגות של אחרים, איך אתה מפרש התנהגות של מישהו אחר? אתה בעצם חושב על עצמך באותה סיטואציה.
ואתה בעצם שופט את, נכון, אנחנו מסתכלים על הדברים דרך העיניים שלנו. וממילא, אם כתוב שרובן חטא חטא כזה, או דוד או שלמה, אז אתה בעצם שם את עצמך בנעליים שלהם, ואתה מפרש את זה כאילו אתה היית בסיטואציה הזאת. וזה בלי להכיר בהבדל הגדול, התאומי, שיש בין אישי התנך, גדולי הרוח, אותם אנשים שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. דוד המלך היה לא רק מלך ומצביא, הוא היה נביא. זה אדם שהשם מדבר איתו, צריך להבין מי זה אישיות כזאת. מה המדרגה שלו? זה לא אומר שהוא לא חטא, זה אומר שאתה לא קורא את זה נכון. אתה לא מבין את ההקשר הרחב, העמוק של הסיטואציה. כי את כל הצד הרוחני של כל התקופה של דוד, אתה לא כל כך מבין, כי אנחנו לא חיים בתקופה כזאת. מה זה להיות אדם שעומד לפני השם, עם הדבקות והכיסופים שבאים לידי ביטוי בספר כמו תהילים? אתה לא מבין, כי אין לנו כזאת, אז עם מה נשארנו? בסוף נשארנו רק עם החטא. את זה אני מבין מצוין. אני לא הייתי עושה את זה, אני יותר טוב, נכון? חלילה, כן, אבל ככה אני אומר, זה מצטער בקריאה פשטנית. אבל אז בסוף אתה מודד את הדברים באופן נמוך, והסוגיה הזאת באה לרומם אותך ולהגיד לך, ידידי, קודם כל תבין מי הם היו האנשים האלה, מה הייתה מדרגתם, מה בכלל המדרגה הזאת של אנשים שהם קרובים להשם, או של אדם שהוא אחד משבטי יה. ואחר כך את החטא תפרש, החטא צריך לפרש לאור האישיות באופן כללי. החטא יתפרש אחרת כשאתה תתרומם למדרגה שעליה מדובר פה, שעליה בכלל מדובר בתנך. אז זה בגדול איזשהו מבוא לסוגיה הזאת, ומתוך כך אנחנו יכולים להיכנס לסוגיה הספציפית הזאת על בני שמואל, וזה נושא גדול. אני חושש שאני שזה, בוא נתמקד פה בסוגיה הזאת הספציפית, ואני אשאר פה אחרי זה, נדבר כמה שתרצה בשמחה. בוא נראה מה קרה פה. קודם כל יש לכם את הפסוקים עצמם, בשמואל א', לפני שאמרנו, אחד מהכללים בעניה, לפני שאתה לומד את הגמרא, לפני שאתה לומד את העניה, תלמד את הגמרא, לפני שאתה לומד את הגמרא, תלמד את הפסוקים. אז בוא נלמד את הפסוקים. ויהי כאשר זקן שמואל. ביסם, אגב, תראו כמה מהר זה קורה. יש שמואל א', שמואל ב', חלק גדול מנביאים ראשונים זה שמואל, אבל התקופה שבה שמואל היה חי ופעיל, זה מעט פרקים יחסית. כמובן, הוא לא נפטר פה מיד בפרק ח', אבל בסוף לא תקופה מאוד ארוכה, לא הרבה מאוד פרקים. ויהי כאשר, הפרקים על דוד הם לאין ארוך יותר, רבים יותר. ארוכים יותר. ויהי כאשר זקן שמואל, וישם את בניו שופטים לישראל. האם זה טוב הדבר הזה, שהבנים ממשיכים את אביהם? זה טוב, כשזה טוב, יש בזה אפילו איזה מעלה לפעמים. יש דיונים מעניינים, כשהיו סכסוכים בקהילות, שהרב רצה למנות הבן שלו, שהיה גם תלמיד חכם, ורצו אולי למנות מישהו אחר, אז כשזה לא טוב, זה מה שנקרא נפוטיזם, שאתה ממנה אדם רק בגלל הקרבה. לא, כי יש היגיון בזה שהבנים ממשיכים את האבא, כי הם קיבלו את החינוך, הם ככה גדלו, הם ינקו את זה, הם ראו איך מנהיגים וכו'. זאת אומרת, זה שיש שושלות, בין אם זה במנהיגות של חול, בין אם זה בתוך חצר חסידית, יש היגיון מסוים בזה, אבל כמובן שמקצינים עם זה, אז יכול לצאת מזה קלקול. הרב צבי יהודה, חלק מהביקורת שלו על תנועת החסידות הייתה בעניין הזה, שלפעמים מונו כל מיני אדמו"רים, איזה ינוקה, ילד שלא יודע יותר מדי, והוא זה שעכשיו אחראי על יראת שמיים של כל זקני החסידים, וזה לפעמים היה מגוחך. אז כמו הרבה דברים, במידה יש לזה מקום, כשמגזימים בזה, אז אין בזה מקום. אבל אנחנו לא חושדים בשמואל שהוא סתם מינה את הבנים שלו, כנראה שהוא חשב שהם ראויים, או שהוא רצה לחנוך אותם. יש גם אנשים שאתה לא יודע, אתה צריך לתת להם הזדמנות. השורה התחתונה היא שזה לא עבד טוב. וישם את בניו שופטים לישראל, וישם בנו הבכור יואל, ושם משנה הוא אביה, שופטים בבאר שבע. ולא הלכו בניו בדרכיו. הבנים של שמואל לא היו כמו אבא שלהם. וייתו אחרי הבצע. מה זה בצע? בצע, נכון? אבת ממון. ויקחו שוחד, ויתו משפט. רבותיי, במלאכת השיפוט זה העבירות הכי חמורות שיש. אני לא אומר, אפשר להיות בעולם בכלל, להיות רוצח המונים אולי זה יותר גרוע מזה, אבל במלאכה הזאת של השיפוט ושל המנהיגות, אלה העבירות החמורות שיש. הליכה אחרי הבן, זה בדיוק ההפך ממה שצריכים להיות. נכון? בדיוק קראנו את פרשת יתרו, מה צריכים להיות אנשים שממנים אותם להיות שופטים? אנשי אמת, שונאי בצע. ו-
ופה הם אנשים שהולכים אחרי הבצע, לוקחים שוחד, נותנים משפט. אז דעת הקהל התקוממה, והתקבצו כל זקני ישראל, ויבואו אל שמואל הרמתה, ואמרו אליו, תשמע, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. אז זה המבוא לבקש מלך, שזו פרשה מופלאה בפני עצמה, לכאורה בקשה ראויה ונכונה, ולמרות זאת היא נענתה ב... לא רק בכעס ובקפידה של שמואל, אלא של הקדוש ברוך הוא, צריך להבין את זה, סוגיה גדולה, אבל לא הסוגיה שלנו. אנחנו רוצים להתמקד בבנים. אז האמת היא, כמו שאמרתי, השיטה הזאת שלא חטאו, זו שיטה אחת. על כל פעם, בכל אחד מהחטאים האלה, יש אחרים שחושבים שכן חטאו. בשבוע הבא, בעזרת השם, אם גם לא יהיה בידוד וגם יהיה חשמל, אז אנחנו נלמד את הסוגיה שסוברת שזה כפשוטו, והיא מנתחת את השחיתות שהייתה אצל בני שמואל. יש גם סוגיה, באותו מקום זה מופיע, מחלוקת תנאים, מחלוקת מרובעת. אז זה בעזרת השם בשבוע הבא. אבל השבוע אנחנו רוצים להתמקד בשיטה שאומרת שהם לא חטאו. בואו נראה. אמר, ותמיד אני אומר לכם, איפה שיש מאמרי חז"ל, ככל שהם יותר מפתיעים, ככה זה יותר מקום ללימוד, כי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כי כשחז"ל אומרים פחות או יותר מה שאתה חושב גם ככה, רק אולי אומרים את זה בסגנון שלהם, עם קצת יותר עמוק, אבל שזה פחות או יותר מה שאתה גם ככה חושב, הגרף ההתקדמות שלך, כמה זה לא מקדם אותך כל כך הרבה, אתה גם ככה הבנת את זה. אבל כשהם אומרים דבר תמוע, דבר מפתיע, דבר שהוא שונה, אז זה מאתגר. זה קשור לסוגיית הפליאות, נכון? לחשיבות של השאלה. אנחנו, באדם קורא את המשפט הזה, כל האומר בני שמואל חטאו, אינו אלא טועה, הוא צריך להתפלא. אבל לא להתפלא... כדרכם של של האפיקורסים ולהגיד זה מנסים פה לטייח וכאילו שמישהו חייב פה משהו לבנים של שמואל באופן אישי צריך להתפלא אבל להגיד כנראה שיש פה איזושהי חוכמה צפונה יש פה איזה עומק מנסים ללמד אותי משהו ובכלל בסוף המטרה היא אפשר לחשוב על בני שמואל כמו הדעה הראשונה או כמו הדעה השנייה זה לא כל כך חשוב מה שרוצים ללמד אותנו בזה. תמיד זה היה הדגש בדברי חכמנו. אז, ולכן הם נצחים. אז בואו נראה מה אומר רבי יונתן. אמר בי שמואל בן נחמני, אמר בי יונתן, כל האומר בני שמואל חטאו, אינו אלא טועה, שנאמר, והיא כאשר זקן שמואל וגומר, ולא הלכו בניו בדרכיו, בדרכיו הוא דלא הלכו, מי חתנה, מי לא חטאו. כל מה שכתוב בפסוק הזה, זה שהם לא היו כמו שמואל, בסדר, שוין. הרבה פעמים ראו רב גדול, והבן שלו לא היה גדול כמותו, היה רב גדול, נולד לו רב קטן, מותר גם להיות רב קטן, זה לא כאילו, לא שאנחנו מקטינים אותו מצלזלים בו, לא ממלא מקומו של אביו. הרמב״ם היה לו בן, שהיה תלמיד חכם עצום, וכתב ספר בשם ספר המספיק לעובדי השם ועוד דברים, רואים שהוא היה תלמיד חכם גדול, זה לא אלבון כזה נורא להגיד שרבי אברהם בן הרמב״ם, הוא לא היה כמו הרמב״ם, נכון? כמה מכם שמעתם על הרמב״ם? כולם. כמה שמעתם על רבי אברהם בן הרמב״ם? כנראה שפחות. בסדר, שמעת, אבל כנראה שפחות. זה לגיטימי. לגיטימי, זה לא סוף העולם. בסך הכל כתוב שהם לא הלכו בדרכיו, כלומר הם לא היו גדולים כמוהו, אבל הם לא חטאו. אה? רק היה חסר שתגיד גם את המילים, אלא מה אני מקיים בעיתו אחרי הבצה? הגמרא כמובן מכירה את הפסוק, ולכן היא שואלת את השאלה שאתה שואל, נכון? אתה צריך, כל אחד פה צריך להתקומם, רגע, מה זה? זה לא כתוב פה עוד דברים. לא רק כתוב שהם לא הלכו בדרכיו, אבל אתה יודע, גם הוא ידע את זה כשהוא אמר את זה, אז צריך להבין. אלא מה אני מקיים בעיתו אחרי הבצה? שלא עשו כמעשה אביהם. שהיה שמואל הצדיק מחזר בכל מקומות ישראל, ודן אותם בעריהם. שנאמר והלך מדי שנה בשנה וסבב בית אל והגלגל והמצפה באזור שלנו דרך אגב שמואל הנביא היה מטייל הוא היה עושה שירות טוב לאזרח אתה לא צריך לנסוע למתחם של החיסונים באים אליך שמואל היה עובר ממקום למקום וכולם ידעו שהם לא צריכים להזדרז יש איזשהו סכסוך שכנים משהו אל תדאג, שמואל בדרך, אם הוא לא יגיע היום, יגיע שבוע הבא, לא שבוע הבא, עוד כמה חודשים, אבל אתה יודע ששמואל יגיע למקום שלך, וכשהוא יגיע הוא יפתור את כל הבעיות, כל הכבוד, ששירות יפה מאוד לאזרח, ושפט את ישראל בסירות נפש. והם לא עשו כן, אלה ישבו בעריהם,
ישבו בעריהם, כלומר, הרוצה את הרב, יבוא אליו. זה כזה פשע? למה קוראים לזה בצע? אומרים, זה כדי להרבות שכר לחזניהם ולסופריהם. כלומר, פה מציירים את זה כמשהו בעייתי, אבל לא ברמה הזאת של... זה לא כמו כשאנחנו חוטאים בבצע ובשוחד. אז למה, לפי הגישה הזאת, למה המקרא משתמש במילים כאלה קשות? בגלל שלפי מדרגתם, זה עוד משהו שלא הסברנו על הסוגיות האלה, לפי מדרגתם, זה כמו שאנחנו ניקח שוחד ממש. ובאותו אופן, החטאים האחרים, אם היו כותבים כפשוטו רק את מה שקרה, זה לא היה כל כך, לא היינו מבינים את החומרה של זה. אבל באותה אטמוספירה מיוחדת שהייתה בתקופה הזאת, באותה רוממות והתגלות אלוקית, שהם התנהגו בצורה כזאת, כתוב פה שהם התנהגו בסך הכל כמו פוליטיקאים, נכון? זה ג'ובים, להרבות שכר לחזניהם ולסופריהם, יש מקורבים, יש אנשים שצריך לפרנס, אז בעצם הם יצרו מנגנון של בירוקרטיה סביבם, ונתנו לאנשים לבוא אליהם, ולא היה להם את המסירות של שמואל הנביא. אם אתה יכול בכל לשאול, ניתן לך לשאול. זה כתוב, אבל לא עליהם. זה כתוב על בני אלי. זו סוגיה אחרת. אתה צודק שגם על זה כתוב שהם לא חטאו. צריך להבין כל סוגיה כזו בפני עצמה. לכן נתתי את ההקדמה. אבל בכל מקרה אנחנו מתמקדים עכשיו בבנים של שמואל. עכשיו, תראו, עכשיו באמת כבר לא מובן מה החטא. אז מה, הם פשוט לא נתנו שירות כזה טוב לאזרח? באמת זה דומה ללקיחת שוחד ובצע, עד כדי כך צריך במרכאות ללכלך עליהם? ולמה השירות הזה ששמואל נתן, זה כל כך הגדיר את מנהיגותו, זו התכונה של שמואל, זה שהוא עושה ביקורי בית. אני לא אומר, זה דבר מאוד יפה. זה דבר מאוד יפה. אני תמיד השתדלתי להשקיע בתלמידים שלמדו אצלי, ושהבית שלי יהיה תמיד פתוח בפניהם, אבל אני לא נסעתי לבקר אותם בצבא. כשהם באו, הם יכלו להרגיש בבית, והם ידעו את זה, והשקעתי בהם בדרכים אחרות, אבל לא הסתדר לי כל המסעות האלה וזה. מאוד מעריך את האנשים שעשו את זה. הרב פנחס, הרב לירן, והרב אלן. כולם חוץ ממני, לא סתם. כל הכבוד לאנשים שעושים את זה. אבל זה עד כדי כך ש... כן, אז שמואל היה כזה, הוא הלך לאנשים, באמת, זה דבר יפה מאוד, אבל עד כדי כך שזה מה שמגדיר את מנהיגותו, אי אפשר להיות, הרי זה דבר, שמואל עשה את הדבר החריג, הדבר הנורמלי והרגיל, זה שהרב נמצא במקומו, בית הדין נמצא במקומו, ואנשים באים, מה כל כך נורא בזה? גם אם אתה מסביר, זה לא כפשוטו, אלא מעלה עליו הכתוב, למה שיעלה עליו הכתוב? איך זה דבר ש... בחיוב מגדיר את שמואל, ובשלילה מגדיר את הבנים שלו. אז אצל הרב קוק, כרגיל, המעשה, זה לא העניין של המעשה, אלא המעשה, במקרה הזה, הוא מבטא את תכונת האישיות. וזה מה שמעניין אותי, ואנחנו רוצים להבין למה ההתנהגות הזאת של שמואל, וממילא ההימנעות ממנה אצל בניו, זה מגדיר את האישיות ואת האופי המנהיגותי שלהם. אז בואו נקרא את הדברים יחד. אומר הרב קוק בעיני השבת, פרק חמישי, סימן נון וב. המעלה העליונה של מנהיג האומה, היא שיהיה מרגיש בעצמו שהוא כל כך נתון לטובת המונהגים על ידו, עד שהוא מרגיש את ערכם ומצבם ואת טוב הסדרים שהם צריכים להם, לא כפי אותה השקפה מצטיירת לו בנפשו, כי אם כאילו ירד למצבם בבירור, וכאילו הוא עומד עמם על מצב אחד ומקום אחד. הדבר שהרב קוק לא אומר פה, אבל הוא מובלע פה, זה שהמנהיג הוא כנראה לא בדיוק טיפוס כמו העם. המנהיג, מעצם טבעו שהוא המנהיג, הוא כנראה אדם מורם מעם. כנראה שהוא בעל איזשהן איכויות שאין לאדם הממוצע. כי לכן הוא נעשה המנהיג. אבל מה החשש כשיש מנהיג שהוא מורם מעם, שהוא לא יודע שהוא בעצם הופך להיות מנותק. הוא הופך להיות מתנשא. הוא לא מבין את מה שעובר על בני עמו. לתכונה הזאת של המנהיגות שהרב קוק מדבר עליה כאן, יש הגדרה במילה אחת, המילה הזאת נקראת אמפתיה. אמפתיה זה היכולת לצאת מעצמך ולהרגיש את הזולת, אבל להרגיש אותו באמת, כי הוא יכול להיכנס לאור שלו, להבין את מה שעובר עליו, לחוות את החוויה שלו. ואנחנו לומדים פה שהתכונה
מהחשובות, אולי החשובה ביותר של מנהיג, זה שתהיה לו אמפתיה, שהוא יוכל להיחלץ מהפרטיות שלו, ולהרגיש באמת את המצב של המונהגים. ועל זה נפלו הרבה מנהיגים, דוגמה טריה יחסית, במונחים שלי זה טריה, ג'ורג' בוש, האב בשנת 92. הוא היה אחד הנשיאים המעטים בדור האחרון, שלא זכה להיבחר לכהונה שנייה. היה לנו עכשיו עוד אחד כזה, אבל ג'ורג' בוש הוא נפל בשנת 92, כי היה משבר כלכלי, וג'ורג' בוש נתפס, בצדק או לא, כמישהו מנותק מהציבור, בעוד שקלינטון היה נחשב אדם עממי, וכמו שהוא אמר בסיסמת הבחירות שלו, it's the economy stupid, דהיינו, טמבל, זה הכלכלה, זה הנושא עכשיו שמעסיק את, את האנשים, והוא נפל על זה, האמת היא, אני זוכר את זה מעצמי, אבל לקראת השיעור ככה בדקתי, ראיתי, יש אפילו על ערך וויקיפדיה על זה, זה נקרא Price of Milk Question. בחנוני נבא זאת, תראו שזה מופיע. מה זה Price of Milk Question? ששואלים פוליטיקאי, תגיד לי, יש כאילו פאנל, עיתונאי, או מישהו מהציבור, וכולם, זה בשידור ישיר, ואז שואלים אותו, האם אתה יודע מה המחיר של קרטון חלב? למה שואלים את זה את הפוליטיקאי? כי ההנחה היא שהוא לא יודע, כי הוא מנותק, הפוליטיקאי הוותיק, המשושף. הפעם האחרונה שהוא נאלץ לקנות משהו מכיסו, בכספו, שהוא הלך לקניות, זה היה מזמן, ולכן אין לו מושג. ואז שהוא מגמגם בשאלה הזאת, זה קצת דמגוגי, כן? כי כדי לנהל את הכלכלה של מדינה, לא בטוח שזה תלוי בהבנת מחיר החלב. והאמת היא שלבוש, אז אחרי אני זכרתי שהוא נפל על השאלה הזאת, אבל זה לא נכון. האמת היא שלבוש נעשה עוול. כי מה שבאמת קרה זה שהוא היה בסיור בסופרמרקט, ואז הוא נורא התפעל מזה שיש שם סורק. עכשיו, היו כבר הרבה שנים סורקים, כאילו שיש את הברקוד, שאתה מעביר ואת ה... מכירים את זה? אם לא, אז אל תתמודדו לנשיאות ארצות הברית. אז זה הראה אותו, אז הוא נורא התפעל מהטכנולוגיה הזאת, ואנשים צחקו, כאילו מה, אתה רואים שהיית בבית הלבן עכשיו 12 שנה, מאז שהוא היה סגן נשיא בשנת 80, אז ולכן אתה מנותק. אבל האמת היא, זה שהיה שם סורק מאוד משוכלל, שידע גם לקרוא ברקוד קרוע. בקיצור, הוא באמת היה ממה להתפעל, לא חשוב, אני מרחיב יותר מדי על המקרה. אני רק אומר, הדימוי הזה של בן אדם שלא יודע מה המחיר של החלב, מישהו שלא מבין את מה שעובר עליו. שימו לב גם באצלנו שפוליטיקאים מנסים לצייר אחד את השני כאנשים שמנותקים ולא לא אנשים שיכולים באמת להרגיש את הצורך של העם. בכלל המילה פוליטיקאי שהיא הפכה להיות כאילו מילה שמסמלת ניתוק. אז בסדר, אנחנו מבינים שצריך להבין את המצב של העם וזה רק בשאלות כלכליות. אבל פה מדובר על משהו יותר עמוק, כי שמואל הוא דמות, הוא לא סתם, הוא לא מנהיג כלכלי, הוא מנהיג רוחני, אז הוא צריך להרגיש את הנפשות של האנשים, את מה שעובר עליהם מבחינה פנימית, מבחינה רוחנית. וזה לאנשי חינוך, גם כן. כל מי שהוא איש חינוך, הוא צריך את התכונה הזאת של האמפתיה. כי אנשי חינוך, מטבע הדברים, גם ביניהם יש פער בינם לבין התלמידים. ואז יש את החשש, הוא רוצה ללמד את מה שהוא רוצה ללמד. שמע, תראה את האנשים פה, איפה הם נמצאים? הם נמצאים במקום אחר. אני זוכר כמה פעמים בחיים שבתור תלמיד, הרגשתי שאני בא לשאול שאלה, והרב עונה לי, אבל הוא לא עונה לי, הוא לא הקשיב לי. כלומר, הוא הרב, לא חשוב מי שאני שואל את השאלה, הוא כאילו, שאלו אותו כבר כל כך הרבה פעמים, אז הוא כבר אוטומטית בטוח שזו השאלה שאני שואל אותו. אני התכוונתי לשאול משהו קצת או הרבה, הרבה שונה. צריך אנשי חינוך ומנהיגים, וגם הורים בעזרת השם, כשתהיו, צריך את היכולת להקשיב, להבין באיזה שלב נמצא הילד שלך, מה עובר עליו, מה ההתמודדויות שלו, זו אמפתיה במובן העמוק. מי שאני יכול לציין כדוגמה חיובית, במיוחד לעניין הזה, ראיתי הרבה דוגמאות חיוביות, אבל מי שבלט במיוחד היה רבינו הרב אלישע וישליצקי, זכר צדיק לברכה. הרב אלישע וישליצקי, הוא היה אדם עם אמפתיה. לא, כי אנחנו גדלנו אצל רבנים גדולים מאוד, שיש בזה המון מעלות, אבל היכולת הזאת של לבוא לדבר עם מישהו ולהרגיש שהוא מבין אותך והוא איתך בראש, וזה הרב אלישע טיב לעשות יותר מאחרים. אני זוכר שבאחד הסבבים שהיו בישיבתנו, מרכז הרב, מדי פעם היו שם כל מיני הרפתקאות, וקיצור היה איזה קטע שהצבן
תלמידים מהשיעור שלי, והם חשבו, הם, אני, חשבנו לעזוב בהפגנתיות הישיבה ולהקים, להקים מין משהו אחר. אני לא מדבר על מה שקרה אחר כך. זה היה סבב מוקדם לזה. קיצור, אז היו איזה 40 חבר'ה שרצו לפרוש. המטרה הייתה שבסוף הישיבה תקבל את העמדה שלנו ויחזירו אותנו, כי אם 40 אנשים כאלה טובים ילכו, אז בטח הם יצטרכו להתחשב במה שרצינו. אני הייתי די זוטר, אז אני לא יודע אם נגיד רצינו, הם רצו. השורה התחתונה זה שהלכו כמה מהחברים להתייעץ עם הרב אלישע. הרב אלישע, אני לא הייתי בפגישה, אבל הם סיפרו לי מיד מה היה, ולכן זה נחקק אצלי, כאילו שהייתי. מעלה עליו הכתוב, כאילו היה, אז הרב אלישע, הוא אומר להם, אני שואל את עצמי, מה אלישע, היינו בשיעור בית אז, מה אלישע היה עושה בשיעור בית? מה הוא התכוון להגיד בתשובה הזאת? מה העבודה הנפשית שהוא עשה? זה בדיוק העבודה הזאת של האמפתיה. כלומר, היום אני רחוק מזה. אז אני גם לא כואב את הכאב שלכם. אני לא אספר לכם, לא צריך את הכל להוציא, על מה הייתה הטענה, הטרוניה. אבל יש דברים שבגיל מסוים זה נראה לך מאוד מאוד עקרוני, ובגיל מבוגר זה לא כזה סיפור. אולי יצא לכם בחיים להיות מצב שהרגשתם התקוממות מאוד גדולה על משהו, והרגשתם שמבוגרים לא מבינים אתכם, נכון? כי, וזה לא עניין שהם צודקים או אתם צודקים, זה עניין של אתה במקום אחר על גבי הרצף, רצף בחיים. אז הוא אמר, אני חושב לעצמי, שואל את עצמי, מה אלישע היה עושה בשיעור ב'? בסוף ההמלצה שלו למעשה הייתה שלא נעזוב, אבל אז שהם באו לצאת, הנה עניין שני שאני זוכר בהקשר של זה, הוא אמר להם, אם 40 חבר'ה עומדים לעזוב את הישיבה, אני מבקש מכם להודיע לי, אולי נהיה 41. כלומר, אני ממליץ לכם לא לעזוב בגלל הדבר הזה, אבל אם אתם עושים את זה, אז אולי אני אצטרף אליכם. זאת אמפתיה, זאת אמפתיה. זאת התכונה שאנחנו מדברים עליה. וזה מאוד יפה, כי אני נזכרתי, ככה חשבתי על השיעור, ואז ישר עלתה לי הדמות של הרב אלישע, אבל אז אמרתי, זה הרבה יותר מדויק מאשר הסיפור הזה, בגלל שהרב אלישע, הוא גם בדיוק היה, אם היה רב שהכרתי, שהוא היה כמו שמואל, שמסתובב ממקום למקום, זה היה הרב אלישע. זו הייתה התכונה שלו. הוא לא ידע, הייתה לו מדיניות, הוא לא אומר לא, מזמינים אותו, הוא בא. עכשיו, מזמינים אותו, הוא בא, הוא היה נוסע למקומות רחוקים ביותר, הוא היה נוסע למקומות שאחרים לא כל כך רצו לנסוע, ואם כן, אז פעם ב... כי זה באמת רחוק, לא, תראו, בסוף גם לתלמידי חכמים, מותר לעשות שיקול של עלות תועלת, אני לא מדבר אפילו על כלכלית, אני מדבר על ניצול הזמן שלהם, אתם מבינים שלנסוע שעות בהלוך, שעות חזור וכל זה, והתלטלות, והמחיר שזה גובה מחיי המשפחה, והרב אלישע לא היו אצלו חשבונות, ולכן הוא היה הפך להיות הרב של הפריפריה, פריפריה אני מתכוון במובן הגיאוגרפי הפשוט, היה נוסע למקומות הרחוקים ביותר, ולא שתמיד חיכו לו שם קהלים של מאות ואלפי אנשים. הרבה פעמים היה שם קהל מצומצם, והוא בא וממש, הייתה לי גם זכות לשמש אותו פעם בזה. אחד המקומות הלא רחוקים שהזמנו אותו אליו, זה היה לעירנו רעננה, ואז אני הסעתי אותו. ואני זוכר שכמה דברים הנסיעה הזאת. קודם כל, שהבן שלו התקשר, לא יודע איזה, אני משער שזה היה הבן הגדול שלו אז, אבל הוא התקשר אליו מהדרך, וראיתי איך הרב מדבר איתו וכל זה, ואני לא זוכר מה היה המשפט שהוא אמר לי בדיוק, בכל זאת עברו כמה עשרות אבל שנים, אבל זה היה משהו כמו, איזה צדיקים הילדים האלה שהם ככה מוכנים בשביל עם ישראל. הוא לא אמר על עצמו, כמובן, אבל הוא אמר לי, הוא כן הרגיש את הכאב, שזה לא חוכמה להיות אמפתי כלפי הציבור, ולא להיות אמפתי כלפי המשפחה, והוא ידע שזה גובה מחיר מהילדים. כמובן שכל דבר כזה, זה גם חינוך לילדים, ובסוף הילד יוצא מורווח, כשהוא רואה שהוא חי בבית של מסירות נפש, אבל הוא דיבר איתי על המחיר שהילדים משלמים, ואיזה צדיקים הם, בשביל עם ישראל, שמוכנים ככה שאבא שלהם יתרוצץ וכל זה. אבל חוץ מזה, הוא גם היה מאוד עייף. הוא היה מאוד עייף בדרך, ואני חששתי שהשיעור יהיה שיעור לא מי יודע מה, כי וברגע שהוא יצא מהרכב וראה את האנשים, ושוב, גם שם ברעננה, אז אמנם זה לא היית, קודם כל זה מירושלים, זה כן מרחק, אבל בית, לא חיכו לו שם המונים, אבל כשהוא ראה את האנשים, אור עיניו הוא פשוט נדלק, הוא התעורר בבת אחת, החיבור עם הנפשות, ואתם יודעים שזה הדדי, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, כשיש מנהיג.
במקרה הזה רב, מחנך, אבל מנהיג מכל סוג, שהוא מרגיש את האנשים שלו והם מחיים אותו, אז גם הוא מחיה אותם, כי הם מרגישים את זה וזה הדדי. זה ככה עובד באופן אידיאלי. אם אני חוזר למנהיגות במובן הרחב, אני נזכר גם בדברי רבינו הרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה, שאמר כמה, היה חוזר הרבה ואומר על זה, הממשלה היא בשביל העם ולא העם בשביל הממשלה. הוא אמר את זה סביב מאבקים שהיו על ההתיישבות. הייתה תחושה שהעם, הציבור, מעוניין בהתיישבות, והממשלה, ממשלת רבין הראשונה, היא מעכבת את זה. והוא התקומם, הוא אמר, סליחה, הממשלה היא בשביל העם, ולא העם בשביל הממשלה. ולכן אם הציבור רוצה לקיים את המצווה הזאת, הממשלה לא צריכה לעכב אותו. זה היה בגדול. אבל אם אני מנטרד פה את העניין המדיני, ההתיישבותי, אני אומר גם כן, רואים פה את העניין העקרוני, המנהיגותי, גם אגב הדמוקרטי. הרב צבי יהודה לא דיבר במילים של דמוקרטיה, אבל במובן החיובי והעמוק של הדמוקרטיה, של השותפות, זה היה מוטמע אצלו בהרבה דברים, מי שקורא את השיחות. אז בין השאר בדבר הזה, הממשלה היא בשביל העם ולא העם בשביל הממשלה. זאת התכונה העדינה, בוא נמשיך פה בעינייה, אני מדבר יותר מדי, אה? זאת התכונה העדינה, כשהיא מתגברת בשופט צדיק, תמשיכהו להיות הוא יורד אל העם. ונוסע ומסבב למקומות מושבותיהם, וממילא גם כן מנמיך את רוחו למצבם פנימה, הרחוק מאוד מערכו. אז אתם רואים, פה הרב אומר בפירוש את מה שאנחנו אמרנו, אמרנו את זה כי הוא אומר את זה בפירוש, שהעניין זה לא הנסיעה או לא הנסיעה, פה במקרה הזה המעשה הוא מבטא את התכונה. מה שחשוב פה זה התכונה, זה מישהו שהוא חי למען הכלל, הוא חי למען הציבור, הוא חדור בתחושת שליחות. ואגב, לא רק הכלל, אתם יודעים, זה בעיה אחרת, אלה שהם מאוד מאוד בעד הכלל, אבל הם לא רואים את הפרטים. אבל שמואל ראה כל אחד ואחד, והוא נכנס ללב שלהם, למרות שהוא היה רחוק מאוד מערכם של האנשים. כי גם בתקופה של נבואה והכל, ציבור זה תמיד ציבור, זה ציבור רחב, הרוב, ואנשים כמו שמואל, כמה יש בדור? שמואל היה רק אחד, אחד בכל הדורות, אבל הוא הצליח להנמיך את רוחו, ולהרגיש את מצבם באופן פנימי. זה מרגש לקרוא את זה פה בעין היה, כי הרב קוק, הוא כמובן התפרסם בין השאר, בזה שהוא ערך את מסע המושבות. מה זה מסע המושבות? זה בדיוק חיקוי של דרך הפעולה של שמואל הנביא. זה בדיוק על זה אנחנו מדברים. שהרב קוק, יחד עם רבנים נוספים, הם הסתובבו בכל ארץ ישראל, הגיעו לעשרות נקודות יישוב, וגם שם, הם קודם כל... קודם כל הם ביעו אמפתיה. גם הרב קוק רצה בהחלט לשפר גם את המצב הדתי במושבות, והוא דרש על זה, ויש על זה גם הרבה סיפורים, אבל אנשי היישוב החדש לא כל כך ספרו את הרבנים, כי הרבנים היו מבחינתם מנותקים ולא קשורים אליהם, אבל כשבאים הרבנים אליך, מדברים איתך, ואתה רואה גם שבאים עם פתיחות, הם רוצים ללמוד, ומעריכים את מה שאתה עושה, אז גם אתה מפתח, גם אתה קשוב יותר למה שהם רוצים להגיד לך. אז אם ככה אמרנו שהמנהיג צריך לרדת אל העם, אבל זה לא נגמר בזה. הוא לא צריך להישאר שם. הוא צריך אחר כך לעלות. ועל ידי זה, שהוא נכנס למצבם, יעלה אותם וינטלם. ינטלם כלומר, יטול, יעלה אותם. וישפוט אותם משפט צדק והדרכת אמונה. פה בעצם הוא מזהיר אותנו, פעם קראו לזה בצבא, פפזניק. פפזניק זה מפקד שיש לו פופולריות זולה. פופולריות זולה זה מישהו שהוא מתנהג עם החיילים שלו, כמו שפוליטיקאי רוצה להצליח אגב גם פוליטיקאי לא צריך להיות פפזניק, שהוא מחפש רק לעלות בסקרים, ובטווח הרחוק הציבור לא מעריך את האנשים האלה. או לפחות ככה היינו רוצים להאמין, אלא את אלה שאומרים את האמת, גם כשהיא קשה. אז יש מנהיגים שהם יודעים להיות מאוד אמפתיים, אבל הם נשארים שם. אבל צריך אותך בתור מנהיג, אתה אמור למלא פונקציה, אתה לא אמור להיות עוד אחד מהם. זה יפה מאוד שאתה יודע להזדהות עם הציבור ולהרגיש את הכאב שלהם, אבל בסוף אתה צריך לתת פה פתרון. ואת הפתרון אתה לא צריך לתת מהמקום של הציבור, כי את זה הם יודעים גם בלעדיך. אתה צריך לתת את הפתרון מהמקום מהנשמה היתרה, מהרוח היתרה שיש בך. לא מהמקום שבו אתה כמוהם, מהמקום שבו אתה לא כמוהם, אתה צריך לתת את הפתרון.
סיפר לי מישהו שלפני, שוב, הרבה שנים זה היה, אבל שהוא היה בישיבה, אני חושב בישיבה תיכונית, אבל בחוץ לארץ וזה, ושהרב שלו היה מזמין אנשים אליו לעשות איתה שבת עם המשפחה שלו, הוא אמר איך זה קנה אותם שהדבר הראשון שהרב עשה, הגיעו אליו הביתה, הלך שחק איתם פינג פונג. הם לא ידעו שיכול להיות דבר כזה, כי הרב היה כל כך דמות רחוקה, ופתאום הוא בא, משחק איתם, וזה פשוט פתח את הלב שלהם. אבל אתם מבינים, אני לא מכיר את הרב שהוא דיבר עליו, אני מניח שאחרי שהוא שחק איתם פינג פונג, בין עם השבת הזאת, בין עם אחר, הוא היה גם רב, כן? הוא בסוף לימד אותם תורה. אם הוא משחק איתם פינג פונג, הוא נשאר בפינג פונג, אז הרווחת עוד חבר לפינג פונג, רק שיש לו זקן. זה לא התפקיד שלו. אז זה יפה מאוד שיש לו, גם הרב טאו פעם נתן עצה למישהו באיזה הקשר מסוים, הוא ביקש ממנו עצה, הוא התחיל ללמד חבר'ה בתיכון, וזה, מה צחק איתם כדורסל, והוא מאוד הופתע לשמוע את העצה הזאת מהרב טאו. אבל כמובן שזה לא מספיק לשחק כדורסל, וכן על זה הדרך. אז המנהיג, הוא צריך לחוש את העם, הוא צריך לרדת למצב שלהם, הוא צריך להיות שם איתם בכאבם, וגם בחוויותיהם, אבל בסוף הוא צריך אחרי זה להעלות אותם. ועל זה יש סיפור נפלא, שהבאתי לכם אותו פה בדף. על האדמו"ר הרביעי, פה בעמוד אחד למטה. על האדמו"ר הרביעי של חסידות חב"ד, הרב שלום שמואל שניאורסון, מסופר שהיה עסוק בקבלת חסידים לשיחות אישיות, מה שנקרא בחב"ד יחידס, שהחסיד היה זוכה להיכנס אל הרבי באופן אישי. היו חסידים שכל החיים שלהם רק פעם אחת נכנסו ליחידות, ולאור זה הם חיו. היו אחרים שנכנסו יותר, אבל תמיד זה היה אירוע מיוחד, הכנה רוחנית. בקיצור, כבר לאחר שעה הוא היה מותש. הרבי יצא להפסקה, הוא ביקש שיביאו לו בגדים להחלפה. לאחר ההחלפה, נטל מזכירו האישי את הבגדים, אותם הסיר, והוא גילה שהם ספוגים בזיעה. המזכיר תהה בכל, מה גורם לרבי להגיע למאמץ כל כך גדול בשעת היחידות? הרבי כולה ישב שעה במשרד, הוא לא שיחק כדורסל עם החסידים, הוא ישב במשרד שלו, בארץ קרה, ואיך הבגדים שלו תוך שעה הוא היה מלא בזיעה? דלתו של הרבי, ששמע דברי המזכיר, נפתחה, והוא אמר לו כך, אינך מבין כלל את מהות עבודתי. בשעה האחרונה באו 20 אנשים לשוחח איתי. אגב, כמה זמן זה אומר לבן אדם? 3 דקות. 20 אנשים באו לשוחח איתי. כדי להזדהות עם מצבו של כל אחד ואחד, עליי לפשוט את אישיותי הפרטית, וללבוש את אישיותו של מי שבא אליי ליטול עצה. הדבר הראשון, הבסיסי, במנהיגות ובחינוך ובפיקוד, זה קודם כל להבין מי נמצא מולך, ובשביל זה אתה צריך לצאת מעצמך ולהיכנס לתוכו. ממש כך. אולם, אז זה קודם כל, אבל זה לא נשאר בזה. אולם, הם לא באו להתייעץ עם עצמם, אלא איתי. לפיכך עליי לחזור וללבוש את אישיותי, כדי לתת להם עצה. ניסית פעם להחליף בגדים 40 פעמים בשעה אחת? לו היית עושה זאת, גם אתה היית מותש ומיוזע. זה לא הבגדים, זה האישיות. הוא מוריד את האישיות ואחרי זה לובש חזרה את האישיות. זו דוגמה מופלאה, מרחיקת לכת. מתוך כך, הבאתי פה גם את הסיפור שאתם מכירים, של רבי נחמן, על המשל מהאינטיק, נכון? היה בן מלך שנפל לשיגאון, ש... הוא חשב שהוא הינטיק, סוג של תרנגול הודו, ואז באו כל החכמים, ואף אחד לא הצליח לעזור לו. מי הצליח לעזור לו בסוף? החכם, עד שבא חכם אחד ואמר, אני מקבל על עצמי לרפותו. מה הוא עשה? הלך והפשיט גם כן את עצמו, ערום, וישב תחת השולחן אצל בן המלך הנעל, וגם כן גירר פירורים ועצמות, כמו שהבן המלך עשה. אז שאלו בן המלך, חינו, לא כתוב בו אחינו, אבל מסתומר הוא שאל אותו, אחינו, מי אתה? ומה אתה עושה פה? וישיב לו, ומה אתה עושה פה? אמר לו, אני הינדיק. אמר לו, אני גם כן הינדיק. זה קודם כל. והוא התבזה לצורך העניין הזה, נכון? הוריד את הבגדים, אדם חכם, מוכר, משחק עם פירורים ועצמות. אתה רוצה אבל לעזור לו, אתה צריך להיכנס לתוך העולם שלו.
פעם שהייתי מספר את הסיפור הזה, היו מספרים לי על סרט שאף פעם לא ראיתי, אבל סיפרו לי שהוא קיים, על מישהי שריפאה את הילד שלה מאוטיזם, בעזרת העניין הזה, הוא היה מסובב צלוחיות, מישהו יודע על מה אני מדבר? לא יודע, כנראה הסרט יצא מהאופנה, אבל הילד היה כאילו מסובב כל הזמן צלוחיות, ואי אפשר היה לדבר איתו, והפתרון הגיע כשהאימא התחילה לעשות אותו דבר. היא התחילה גם כן, וכשהיא נכנסה לתוך העולם שלו, שאצלו זה בא לידי ביטוי בהתנהגות המשונה הזאת, מתוך כך נוצר ביניהם איזשהו קשר, והיא הצליחה גם לקדם אותו מאוד בתפקוד. אז יש לזה גם השלכה, רבותיי. מי שיש לו, ככל שיש לך סמכות, יותר סמכות, בלתי פורמלית, כן? אז אתה צריך פחות שימוש באכיפה. נכון? יש לנו בעיה עכשיו בקורונה. אנחנו רוצים להניע את הציבור לשמור על דברים מסוימים. והציבור בגדול שם פס. כל הציבור. זה נכון שיש מגזרים שיותר בולטים בזה, יותר מבליטים אותם, בין בצדק, בין לא בצדק, לא נכנס. אבל כל הציבור לא מצטיין. ישראלים לא מצטיינים לא בשמירת תורים ולא בשמירת הנחיות והוראות. ואז אומרים, אז צריך יותר אכיפה. ונשאלת השאלה, כמה אכיפה אתה יכול, יש גבול כאילו, מה? הצבא יילחם עכשיו אולי כן, לא יודע, אולי זה ירתיע אחרים. אבל אתם מבינים שזאת בעיה, זו בעיה של מנהיגות, שלא מצליחה לעורר את האמון בצעדים ובציבור, וגם בעיה בציבור, הציבור הישראלי הוא לא קל. אני לא אגיד מה היחסים, אני גם לא יודע כמה אחוז לייחס למנהיגות וכמה למונהגים. אני רק בא להגיד, זה לא מצב בריא שצריך כל דבר אכיפה כל הזמן, גם אי אפשר לאכוף, אי אפשר לשים שוטר בכל מקום, בשום תחום. יש דברים שהם צריכים להיות נורמטיביים, והאכיפה צריכה להיות שמורה. ככל שיש לך יותר סמכות בלתי פורמלית, אז אתה צריך פחות להשתמש באכיפה. וידוע בצבא, שכשיש חייל אחד שמסרב פקודה, זאת הקלה של החייל. אבל כשיש הרבה חיילים שמסרבים פקודה, של מי התקלה? של המפקדים. כי הם לא הצליחו לעורר אמון ולחנך את... יש פה בעיה. אם הוא רצח כל הזמן להיפת כולם הכיתה כל הזמן, אתם מבינים שיש פה בעיה אצלו, משהו בשיטה. זה לא פותר אותם לגמרי מאחריות, אבל משהו פה. אומר הרב, לא, כי... אמרנו שהם לא היו כמו שמואל, והם נשארו במקומותיהם, וכדי להרבות שכר לחזניהם וסופריהם. הרב קוק מסביר שזה לא חיצוני, זה לא שהם הם יכלו להסתובב, הם לא עשו את זה, וכל זה רק כדי להרבות, כמו שכתוב בפשטות בגמרא, כדי להרבות. הוא אומר, הצורך להרבות בכל הפמליה מסביב, זה בגלל שלא הייתה להם את המנהיגות. לא היה להם את לא הייתה להם את האמפתיה. ממילא על כל דבר צריך צווים וצריך בתי משפט. אתם יודעים שמספר התיקים המשפטיים בישראל לאזרח, כאילו יחסית העולם מאוד מאוד גבוה. יש פה המון תביעות ובתי המשפט תובעים אז כל הזמן אנחנו דורשים שיוסיפו תקנים ושיזרזו תהליכים האלה, וזו דרישה צודקת. אבל אתם מבינים, בסוף זה בעיה של העם, של הציבור. לא כל דבר צריך להגיע לבית משפט. לא צריך להיות כל כך הרבה, לא צריכים להיות כל כך הרבה סכסוכים. יש פה בעיה גם בציבור, ואם הציבור, אז זה שהם היו צריכים להפעיל כל כך הרבה חזנים, וזה בגלל שלא הייתה להם את הסמכות הלא פורמלית. שופט, בואו תחזרו איתי, כל משפט פה אני יודע שאני מדבר עליו הרבה, אבל זה בגלל שזה דברים יסודיים וחשובים. שופט קדוש עליון כזה, תדריכהו עוז עוצמתו הפנימית. ובלא שום שמירת משטר חיצוני בדייקנות והטלת אימה של סדרים נימוסיים, יתקיים דבר משפטו וסדר פעולותיו. אם אני הייתי שואל אתכם, מי צריך יותר אנשי הבטחה, אכיפה וזה? אחד שנשאר במקום או אחד שנוסע? מה הייתם עונים לי בתחילת השיעור הזה? אחד שנוסע, כי מי שנוסע יש לו הרבה יותר לוגיסטית, זה יותר מורכב. אז איך זה שהם נשארו במקום שלהם, זה מה שהרבה את ה... את כל הג'ובים מסביב? תשובה, שמואל לא היה צריך אף אחד איתו. כי כששמואל בא ואמר את הפסק שלו, כולם קיבלו את זה. המבחן של מערכת משפטית זה איך, גם המבחן של הציבור, אבל גם המבחן של המערכת, של האמון שהיא מעוררת, זה לא איך מי שניצח במשפט, איך הוא מגיב, אלא מי שהפסיד במשפט. איך הציבור מתייחס לזה, להרשעה בבית המשפט, ואיך הנדון עצמו, היום על כל דבר
לפחות המשפטים הציבוריים המוכרים, קודם כל בהרבה דברים, ברוב הדברים לא מגיעים למשפט, אלא עושים עסקת טיעון, וגם כשהם מגיעים למשפט ומישהו מורשע, אז מה הדבר הראשון שהוא אומר? שהוא מגיש עירור למחוזי, ואז שהוא מפסיד שוב במחוזי, מה הוא אומר? לעליון. ואז מה קורה כשהוא מפסיד גם בעליון? הוא כותב בעצמן שהוא יהיה בכלא את ספר זיכרונות, איך המערכת דפקה אותו, והוא לא איזה... אין את הבושה, אין את ה... אז עוד פעם, לא נכנס לזה במציאות שלנו, כמה מזה זה אשמת המערכת, וכמה הבעיה של, של יחס הציבור. כנראה שזה גם וגם. אבל שמואל הנביא, שופט קדוש עליון כזה, תדריכהו עוז עוצמתו הפנימית, הוא לא צריך שום משמירת משטר חיצוני. הטלת אימה? לא. יתקיים דבר משפטו. זהו, שמואל פסק. שמואל אמר, נגמר הדיון. זה לא אומר שמי שמפסיד כסף במשפט אצל שמואל, הוא לא מתבאס. יכול להיות אפילו שהוא חושב שהוא צודק, אני אגיד לכם הכי מרחיק לכת. יכול להיות שהוא בטוח שהוא צודק, והוא יודע ששמואל טעה בדין. לפעמים אדם יודע, לפעמים זה לא עניין של פרשנות. אני יודע שהשני שיקר. ושמואל, יכול להיות שהוא טעה. עדיין, בגלל שיש לו אמון בשמואל, אז הוא מוכן לשלם גם את המחיר. הרי בכל מערכת יש את האחוז של הטעויות, אני מוכן להיות הסטטיסטיקה, אני מוכן להיות בטעות. ואני לא אתחיל עכשיו פה להתווכח ולהחליש את שמואל ואת מערכת המשפט. אנשים הריצו את שמואל, בגלל התכונה הפנימית שלו. בנעוריי, בסמינריון אחד, סיפר לי גדול לאנשי הסמינריונים, בזמני, רפי קפלן, שכננו פה מאופרה, על זה שהיה למ"מ, ש... מפקד מחלקה, כן? שהחיילים מאוד מאוד הריצו. והסיפור היה שהחיילים היו אמורים לראות, התחמושת הייתה ספורה, מדודה. והחיילים היו אמורים לראות כל פעם חמישה כדורים. וכנראה שגילו שהחיילים נצלים את ההזדמנות ויורים הרבה יותר, שזה אגב גזל, נכון? בדרך כלל לא תפסו אותם. חיילים כנראה התרגלו לעניין הזה. ופעם הממם עשה להם פעם מסדר אמינות כזה. שהיו מטרות, בדרך כלל המטרות הן כבר משומשות, כבר לא יודעים כמה חורים זה מעכשיו וכמה זה מקודם, אבל שמו להם מטרות חדשות. ואז הוא אמר לכולם לראות חמישה כדורים, ואז הוא הלך וספר את הפגיעות, והוא ראה שיש שם כמה אנשים צלפים גדולים, למרות שהם ירו חמישה כדורים בלבד, עדיין היו 10 פגיעות במטרה, זה אנשים מאוד מוכשרים. הכדור הסתובב אחר כך ושוב פעם. קיצור, הוא קלט את זה שהם... אז רפי סיפר לנו שהחיילים חזרו, הוא היה באותו יום, הייתי צריך להתחיל בזה. הרסתי את הסיפור, לא חשוב. הוא היה בתורנות מטבח, ואז הוא רואה שכל החיילים חוזרים בועסים. כולם עם הראש למטה, מדוקאים, מה קרה, אל תשאל, אל תשאל מה היה, וכולם היו מבואסים. היה בטוח שהשאירו את כולם שבת. מה קרה? ואז הם סיפרו את הסיפור הזה. עכשיו אני צריך לספר. הם סיפרו מה היה, שהמפקד הממם תפס אותם, שהם לא... אז הוא שאל, ומה הוא עשה? הוא היה בטוח שהוא נתן שבת לכל המחלקה. אמרו, הסתכל עלינו, אמר, הכזבתם אותי, והלך. זהו. לא השאיר אותם שבת, לא קידר אותם, לא כלום. האמון שלהם, המפקד, והערכה, ההרצה אליו, די מספיק בשתי המילים האלה כדי לזעזע אותם. אגב, סיפרו לי החיילים של רועי קליין. הם סיפרו לי שכשהם חטפו מכות בקורס טרור, פעם היה קורס טרור בצהל, מה זה הקורס טרור? אתה חוטף מכות מכל מיני יוצאי חבר העמים, וזה היה פחות או יותר הקורס טרור. זה באמת היה טרור. אנשים לפעמים היו שוברים ידיים ורגליים באימונים האלה. מאז זה קצת נרגע. יש איזה מקום ידוע ומתקן אדם, אני לא אמור אפילו לספר לכם את הדברים האלה, אבל יש מקום ידוע שם, שיש כזה, כאילו החיילים חוטפים את המכות מהמדריכים, ושוב, היום זה נראה לי קצת יותר מתון, והסגל שלהם, הם יושבים כאילו צופים מעל. יש מין כזה, לא יודע, טריבונה שהם יושבים. ואמרו, חטפנו שם המכות, אבל ראינו שרועי מסתכל, ואנחנו פשוט לא רצינו להחזב אותו. וספגנו, ככה סתם היינו נשברים, וזה, עמדנו בזה בשביל לא להחזב אותו, כי... אז זהו, יש לך את המנהיגות, את הסמכות, הלא פורמלית, מספיק שאמרת, החזבתם אותי. זה מילה של שמואל, נגמר העניין. אתה משלם, סליחה אם טעיתי, נגמר הדיון. מה יכול להבין מישהו?
שמפקד טוב הוא לא זה שמעניש, אלא הוא זה שאומר, אכזבתם אותי. לא נכון. יש לי את הסיפור הנגדי. אין לנו כל כך הרבה זמן לספר אותו. למרות שבני דוד, סיפורי צבא, זה לא נספר בזמן השיעור, זה כאילו, נכון? ספר, אפשר? הלאה. זה היה שבוע אחרי המסע קומתה. המסע קומתה שלנו היה 90 קילומטר, ככה עשו בזמננו. היה קשה מאוד, מייסר מאוד. אתה כל פעם חושב במסעות, אתה אומר, טוב, כבר עשיתי 60, אז את ה-60 אני אעשה, ואז רק עוד 30. איפה? אחרי 10 אתה כבר מת, ואתה לא זוכר שעשית את ה-60, כי אתה גם עושה את זה יותר מהר. וקיצור, עברנו מסע מאוד מאוד קשה. חשבנו שלא יכול להיות משהו יותר קשה מזה. שבוע אחרי זה היה לנו משהו יותר קשה. היה לנו אימון, תרגיל חטיבתי באום דראג'. זה שאתה, תראו, אני לא יכול להסביר לכם מה עברנו. אתם מאמינים לי? זה היה פשוט איסורים. אנחנו הלכנו עם ציוד כבד מאוד, זה התחיל בצניחה. יש דבר שצנחנים לא אוהבים לעשות, זה סוד מקצועי. בפעם הראשונה כן, אחרי זה פחות אוהבים. ומשם זה היה ארבעה ימים, שלושה לילות, לא נופש, ופשוט הליכה רצופה עם משקלים מאוד מאוד כבדים ו... עליות וירידות, וכל פעם אמרו לנו, תלכו מהר, כי המסוק מחכה לכם, ואתה בשביל המסוק, אתה מוכן, ואז אתה עושה את המאמץ, ובדיוק כל פעם הספקנו לראות איך המסוק בדיוק ממריא ועוזב, כי הגענו בדקה איחור, ואז אמרו לנו, אני צמצם את זה ברגל, ואז אתה הולך עוד 20 קילומטר, כך היה יום ולילה, אני זוכר בתרגיל הזה, שפתאום הגיע איזה סמך מפה עם הג'יפ, אתם מחלקה 2 וזה, מהפלוגה הזו וזה, עשינו את הטעות של להגיד כן, טוב, אמרו לי לחלק לכם פצצות מרגמה 60 פה, כדי שיהיה לכם לתרגיל. ואז הוא פשוט מוריד שם מלא פצצות, אנחנו מסתכלים אחד על השני, היה לנו הרבה דברים במחלקה, הדבר אחד שלא היה לנו זה מרגמה. אבל כן היו לנו פצצות, ככה זה טוב, אם מחבל בא, בום, תן לו עם הפצצה, לא... אתה סתם מסתובב עם זה, וגם ככה היו לנו משקלים, עלינו משקלים כבדים, אני זוכר את עצמי הולך, עולה על הר, חצי שיקור ולא מיין, ואני עם שקי פקל, פשוט לא היה לנו איך לסחוב את זה, לא היה לנו מנצאים לזה, פשוט אני מחבק פצצות ככה, וזה היה סיוט, והמפקדים שלנו לא עשו כלום, כלומר, הם הלכו עם אפודים מרוקנים, קלים, נשק קצר, ושלנו לא היה בזמנו, ואני לא בא להם בטענות, סגל לא... אבל כל הזמן הם רק מדרבנים אותנו, ולא בצורה יפה, ראש קשה, כל הזמן הם מייצים בנו, ואנחנו אלה שסוחבים, סבלנו מאוד, והיה לנו שמק, מקווה שהוא לא צופה בנו, מן הסתם הוא מאז... באותה תקופה הוא לא היה מק טוב, בסדר? היה מק חדש, לא מוארך, לא עורר שום דבר חיובי אצל אנשים. ביום טוב ראינו בעולם למ, דיינו לא מועיל, לא מועיל ולא מזיק. והוא כל התרגיל היה פשוט לא... בסוף התרגיל הייתה נקודה אחת של אור. היה באמת תרגיל קשה, ואז עשו תרגול גם למפקדות. אמרו שהמפקדות הן צריכות, כאילו זה המטבח וכל זה, הם צריכים להכין את הפריסה הכי טובה ומושקעת לחיילים. היו שם דברים שבזמננו לא ראו בכלל בצהל. הכינו שם בכל הגדודים, כאילו, אתה רואה את כל החטיבה וכל גדוד, המטבחים התחרו מי יכין ארוחה יותר מפוארת לסיום הדבר הזה. זה פעם היחידה שראיתי בצהל, ערימות של חטיפים גם, של דוריטוס וכל מיני זה, וזה רק היה מתאבן. טוב, קיצור, גמרנו את התרגיל הסיוטי הזה, ביום הרביעי, אנחנו מתים, ואז הוא עוצר אותנו, אותו מפקד, ונתן לנו שמוס על זה שלא השקענו מספיק בתרגיל. כן, אנחנו עשינו הכל, הוא לא עשה כמעט שום דבר, הלך איתנו, אבל זה לא... ולא הכרנו אותו כמעט, וגם לא היה לנו שום רצון להכיר, ובזמן שכל החטיבה סועדת את נפשה, רק המחלקה שלנו עומדת בצד, והוא צועק עלינו, כל להגיד מילה טובה בסוף את זה, כל הכבוד, גם יש לך הערה, בדיוק הפוך כל הזמן, ובסוף הוא סיים את השיחה, והוא אמר, מחלקה 2, הרזבתם אותי, הוא הלך. הסיבה היחידה שהוא חי היום, זה שלאף אחד פשוט לא היה כוח שוב לדרוך את הנשק. אני לא יכול לתאר לכם כמה באותו רגע, כמה בוז החיילים רחשו לו, מי אתה בכלל? מה אתה עשית בחיים? יכול להיות שהוא עשה, אנחנו לפחות אבל לא ידענו. מה אכפת לנו גם, אז מה אם אכזבנו אותך, שנזכה להמשיך לאכזב? זה פשוט לא עניין אף אחד. ואז אני נזכרתי שזה בדיוק הסיפור, היום זה מצחיק, היה פחות מצחיק אז, אבל
נזכרתי אז בסיפור הזה, שסיפר לנו רפי קפלן, שהפקד שאמר, החזבתם אותי, ואמרתי, זה לא עניין של מה אתה אומר, זה עניין של מי אתה. יש אחד שמספיק שאומר, החזבתם אותי, וכולם רוצים לבכות, ולא צריכים שום... ויש יכול להיות בדיוק להפך. זה עניין של התכונה הפנימית. את זה צריך לפתח, עניין של מידות, זאת מנהיגות. אמנם כמה גדול וניסה, בואו ננסה לסגור את הסיפור שלנו פה. אומר הרב, כמה גדול וניסה, כמה קדוש ונשגב, כמה רוח אלוהים צריך האדם שיהיה עליו עד שיוכל לדעת ולהנהיג את הרחוקים ממצבו על פי אמיתת מצבם הם. מה, זה דבר קל? זה דבר פשוט? זה מספיק לעבור שיעור במנהיגות או שיעור בעניה ועכשיו אני כבר מנהיג ואני כבר... לא! צריך הרבה מעלות שהתקבצו באדם. בדרגות האלה, ברמה הזאת של להיות מנהיג האומה כמו שמואל הנביא, צריך הרבה דברים שישתלבו באישיות. צריך, זה כמעט נס ש, שצומחת אישיות כזאת. זאת היא המעלה שנתברך בשמואל הנביא. רבותיי, שמואל הנביא היה שקול כמשה ואהרון, נכון? משה ואהרון בכל הנביא, שמואל וקורא שמו. עוד אחד מהחילוקים במנהיגות, זה בין מנהיגות חברתית למנהיגות משימתית. יש את המנהיג שמגדיר מה, לאן צריך להגיע. אבל יש את ה... הוא כמו האבא, בחלוקה המקובלת, כמו שפעם היו אומרים. ויש את המנהיג ש... אבל צריך גם את האימא שמחבקת, שמחברת בין אנשים. משה היה מנהיג משימתי, הוא נתן את התורה, אבל הוא היה קצת רחוק מעם. אהרון, הכהן, הוא היה אוהב שלום, רודף שלום, עושה שלום בין הבריות. הוא היה מנהיג החברתי. אבל שמואל הוא שקול כנגד משה ואהרון. מה זה אומר? שהוא היה גם זה וגם זה. הוא גם היה התלמיד חכם העליון, נותן התורה בדורו, אבל גם זה שידע להתחבר לאנשים, להיות עממי ולחבק אותם. כמה אנשים כאלה יש, רבותיי? זאת המעלה שנתברך בשמואל הנביא. על כן הייתה רוחו גם כן מנסעת אותו, מנסעהו, לסבב את מקומות ישראל, והרי הם. לרדת הוא אליהם ומשם להגביעם למעלה, כמו שהסברנו קודם, ולא להשפיע עליהם ממרום מצבו. אבל בניו שלא עמדו על זאת, אני מזכיר, שבוע הבא נלמד את השיטה שהם חטאו. פה זו השיטה שהם לא חטאו. מה היה החטא שלהם? חטא זה גם חיסרון. החיסרון היה שהם לא הייתה להם את התכונת הנפלאה הזאת של אבא שלהם. הם לא עמדו על זאת המעלה ולא התרוממו לה. הם ממקומם וממעלתם, אמנם שפטו אותם בצדק כפי השגתם. לפי השיטה הזאת הם לא באמת ניסו להוות את המשפט. אבל זה הצדק, אי אפשר שיהיה החלטי. אם יש משהו שאני יכול להגיד היום על מערכת המשפט במדינה שלנו, זה שזה צדק לא החלטי. עוד פעם, לא נכנס לביקורת מתי צודקים, מתי לא. אני אומר, הציבור לא מקבל את, את הקביעה של המערכת. יש משבר אמון מאוד עמוק. מה זה צדק החלטי? זה כשבית המשפט אומר את דברו, וכולם ישרים עם זה קו ואומרים, אוקיי, כנראה שזה נכון. וגם אם זה לא נכון, אני נותן אמון במערכת ולא רוצה להחליש אותה. היום זה בכלל לא ככה. וזה לא טוב, חסר לנו את הדבר הזה. אנחנו כמובן נתפעלים, השיבה שופטנו כבראשונה, יוצאנו כבתחילה. לא, זו סוגיה גדולה, רבותיי. אבל זה הצדק, אי אפשר, כשאנשים שאין להם את המנהיגות ולא מעוררים את האמון, אז הצדק הזה אי אפשר שיהיה החלטי. ועל כן הוא צריך סיוע של משטר לתומכו. זה לא סתם שמינו אנשים, היה צריך למנות אותם. כי אם לא הכרחת בן אדם, הוא לא שילם. ואנשים מהם מרדו במערכת. אז היה צריך כל הזמן, עוד ועוד, ככה הבירוקרטיה סביב מערכת המשפט הלכה ותפכה, וממילא גם העומס בתיקים, וכולם טובים את כולם. על כן צריך סיוע של משטר לתומכו, סייעת חזנים וסופרים מקבלי שכר ושומרי משטר, והעלויות של כל זה מרקיעות שחקים. אין זה אמנם אותו המובן של החטא הרגיל, אבל אין זה מדרכיו של בחיר השם שמואל הצדיק. סיכום, כלל, רובנו הגדול לא נהיה מנהיגים דגולים, דוגמת אברהם לינקולן או וינסטון צ'רצ'יל, אבל יש מנהיגות שרלוונטית גם לנו. לפתח, מה היא? לפתח את התכונה של אמפתיה, הקשבה אמיתית והזדהות עם מי שזקוק לנו. לפתוח את הלב. יהיו אלו חנוכים בתנועת הנוער, חיילים בצבא או גם ילדינו כשנהיה הורים בעזרת השם. סגל לעצמך את אומנות ההקשבה, את ההזדהות עם הזולת, למד להיכנס לראש וללב של מי שזקוק לעזרתך. אבל זכור גם שעל מנת להועיל לו, עליך לחזור למקום גבוה יותר, ומשם להעלותו על דרך המלך. לילה טוב.